בין הצעירים והצעירות שהגיעו היום ללשכת הגיוס בתל השומר, הייתה גם אחת שבעבורה הגיוס לצה"ל הוא עוד פרק מורכב, אך מרגש בשנה הזאת. טליה אשרם, בת הדוד של התצפיתנית שי אשרם, שנפלה בחמל בנחל עוז. פתאום הדמעות מגיעות, אה? אלוהים, יהיה בסדר. הלוואי ויהיה איתה. זה מה שקיבלנו עם המזוודה. זאת המזוודה של שי. של שי. זה חזר עם זה. הכל מאובק. כל הקטעים פה. זה לא היה. וזה... בלי באוקטובר. זה מה שהחזירו לנו ממנה. שתי פיג'אמות. זה מה שהחזירו לנו משי. הנה הגופיות של שי. נתן לה בשבילך ממת מסודרת לכל התקופה. למזוודה המאובקת שחולצה מבסיס נחל עוז. נכנסות שוב הגופיות וגם הגרביים. הירושה של שי אשרם, לבת הדוד טליה. מה לא היה לה פה? חם צוואר, כפפות. הייתה מוכנה לכל תרחיש. תהני נשמה. כשאת באה עם המדים בפעם הראשונה, אז תבואי אליי. שמונה חודשים אחרי שאיבדה את החברה הכי טובה, את שי בת הדוד, קיבלה טליה את השיבוץ שלה לצבא. קמתי, ואני פותחת, אני... כאילו, הייתי בהלם, יצאתי החוצה, רצתי להורים שלי, הם ישבו במרפסת. תראה, אמא, אבא, קיבלתי תצפיתנית. אמא שלי כאילו... היא שתתקה. אבא שלי, ממש לא, לא יקרה. זה לא היה תפקיד חלומותיי. היה לי דברים אחרים בראש, איזשהו מסלול מאוד מדויק שרציתי לעשות. ואחרי שראיתי את התפקיד, אמרתי כאילו, זה או גורל, או סימן, או שכל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה. יש כאן משהו, זה לא סתם. תגידי, אבא שקוקום, לא, אז למה אני מרתי? הן גדלו יחד ברחובות. מילדות הן בלתי נפרדות. עכשיו... היא מתרגלת לחיים בלעדיה. זה הנשף סיום שהיא הייתה צריכה להיות לידי, כמו שאני הייתי לידה. וזה לסיים י"ב, וזה לקבל שיבוץ, שהיא תגיד לי שץ, בלי שהיא תבוא איתי לבקום, ובלי שהיא תלווה אותי, כמו שאני ליוויתי אותה. אני לא בכיתי הרבה בשנה האחרונה, בכלל. והיה איזה יום שישי אחד שהרגשתי ממש על הפנים, ושלחתי לטליה הודעה, והבטחנו אחת לשנייה שאני אהיה השי שלה והיא תהיה השי שלי. ואני לעולם לא אשלים את החסר של שי עבורה, וכנראה שגם היא לא תשלים את החסר של שי עבורי, אבל אני הבטחתי לה שאני אהיה איתה. שי שירתה כתצפיתנית בנחל עוז. היא משמעה אזעקות בבוקר 7 באוקטובר. שי, לצד עשרות חיילות אחרות, הגיעה למיגונית במגורי הבנות. איזה מגורים? בבוקר לא בדיוק הבנתי. היא כתבה לנו הודעה באמת בקבוצה של הבני דודים שהיא אוהבת אותנו והיא נפרדה מאיתנו בעצם. סביב השעה 8 בבוקר היא נורתה למוות בידי מחבלי הנוח'בה שהשתלטו על המיגונית. שמונה חיילות נוספות נפלו באותו הקרב. שבע תצפיתניות נחטפו, בהן נועה מרציאנו שנרצחה בשבי, אורי מגידי שחולצה במבצע צבאי, חמש חברותיה של שי לפלוגה, עדיין בשבי חמאס. כשיצא השבת, אני כבר ראיתי את כל הכמויות של הנעדרים והחלטתי לפרסם סטורי של תמונה של האלמדים. כל מי שיודע משהו, שמתי את המספר טלפון שלי. אחרי 10 דקות, מישהי שאני לא מכירה, כתבה לי, היי, אני לא מכירה אותך.
אני גם לא מכירה את שי בדודה שלך, אבל ראיתי שאת מחפשת אחריה. ראיתי תמונה בטלגרם, אני כמעט בטוחה שזאתי. בבסיס נחל עוז נפלו 52 חיילים וחיילות. גם אחרי שנה המלחמה בכל החזיתות נמשכת, והתחקיר על מה שאירע שם באותו היום עדיין לא פורסם. אני אישית רוצה להאמין שהצבא למד את הלקח שלו, ושדווקא יהיה יום תהיה במקום בטוח. אני לא אספר לך מה אני חושבת על הצבא, אני אהיה בדיוק ההפך הגמור משחר. מה זה אומר? מה זה אומר? לא, לא רוצה להתבטא, לא, לא יפה, אבל אני לא סומכת על הצבא. משפחת אשרם שילמה את המחיר הגבוה ביותר, ובכל זאת, הם עומדים כאן היום, לצידה של טליה. היא רצה אליי מאוד נסערת. לא יודעת אם היא נבהלה, התרגשה, או לא כל כך הבינה מה קורה. ומה אני עושה? אמרה לי, אמרתי, את עושה מה שאת רוצה, מה שמרגיש לך. היה חשש מאוד גדול ללכת להיות הציפדנית אחרי מה שעברנו. אפשר לברוח מזה. הפחד הוא... מה שחווינו זה לא דבר פשוט. אבל בסוף אני אהיה עם הילדה שלי. ומה שהיא תרצה לעשות אני אהיה לפניה, מאחריה, מצדדיה. אני איתה. למה ללכת דווקא לנחל עוז? כי זה המקום שלה, זה היה הבית. נחל עוז זה הבית שלה, ככה היא קראה לו. ואני פה בשביל לסגור את המעגל הזה. נלך ואלוהים ישמור עליי, ושי תשמור עליי. יהיה בסדר. זהו אולי הסיפור של הדור הזה ושל טליה, דור צעירים שמתייצב וצועד קדימה, בתקופה הקשה ביותר מקום המדינה. ברגעים האחרונים שלך, כשהכל היה חשוך ומפחיד, חשבת עלינו. ביקשת שנשמור על עצמנו, שנלך לממד. אמרת שאת אוהבת אותנו, דלקת להיפרד מכל האנשים שאהבת. אפילו ברגעים הקשים ביותר חשבת עלינו. אז איך אפשר שלא לחשוב עלייך בכל רגע? הם חוזרים לשמוח בלעדייך. איך אני אתחתן בידיעה שאת לא תהיה המלווה שלי? איך אני אביא ילדים בידיעה שלא תהיה להם את דודה שי שתגיד להם חיים של דודה? עוד חודש בדיוק אני אמורה להתגייס. איך אני אתגייס בלי שתראי אותי על מדים ותגידי לי שץ? ואני מתגייסת בכל הכוח להיות תצפיתנית. את קולטת? למרות שאבא לא מרשה, ואמא מפחדת, ודודה שרי לא בעד, ודוד רור לא מאמין שזה קורה שוב. למרות כל זה אני מתגייסת להיות תצפיתנית, ואני הולכת בעזרת השם לצאת לקורס מקים, ולעשות את כל מה שאת לא הספקת לעשות, ולסגור מעגל. בשביל שתינו. ירדתי מאגם הכפר שלנו, בשיער ראשון שלנו. בחלוף החודשים בשנה הנוראה הזאת, עכשיו הקול של שי חוזר להדהד בבית. איפה אני מצאה בקורקר? קורקר, אני מצאה בקורקר. גלגל את עצמה מטרות. להתמודד אנחנו מתמודדים כל יום. אנחנו מחייכים, כי מה נשאר לנו חוץ מזה? והיא פה, והיא חיה אותנו, איתנו, היא בתוכנו, היא לא עוזבת אותנו לרגע. ואם אנחנו לא נחיה ונחייך ונצחק כמו שהיא הייתה, לא שווה כלום.